אומר הבן איש חי עליו השלום, ויקחו לי תרומה. מה זה לי? הוא אומר, תראה, בבריאה שלנו, באותיות שלנו, האות הגדולה ביותר מכל האותיות זה הלמד. היא הגבוהה מכולם. ויש את האותיות שהיא הקטנה מכולם. אומר, אתה רוצה ויקחו לי? אתה רוצה לקחת את הקדוש ברוך הוא אליך? תסתכל על הדברים הגדולים. מה זה? היום יש טלסקופים, יכולים לראות כוכבים שהמרחקים שלהם מיליוני שנות אור. איזה גודל של בריאה, היא מלא! ויש רבותיי מצד שני מיקרוסקופ שיכול להראות לך יצור זעיר ביותר, שזה מגדיל אותו פי כמה וכמה. רבותיי, יש יצור שיש לו 28 רגליים, והגודל שלו צריך להכפיל אותו ב-27 מיליון בשביל לראות אותו בגודל של שערה. 27 מיליון כדי לראות אותו בגודל של שערה. יש לו 28 רגליים. זאת אומרת, אם אני אקח עכשיו 27 מיליון כאלה, אשים אחד על השני, אז אתה תראה אותו בגודל של שערה. אתם יודעים מה זה 27 מיליון? תתחילו לספור, כשתסיימו תקראו לי. תראה איזה בריאות קטנות ברא השם, השתבח שם עולם, תראה איזה גודל מאידך. עכשיו תסתכל על הבריאה. לי! על הגדול ביותר ועל הקטן, הגדול, והקטן ביותר, ואז תראה מה זה בורא עולם. מלמעלה ועד למטה. לא כמו נחמחיים נחמן ביאליק, שמסכן הזה היה פעם בחור ישיבה והתדרדר, ותראה לאיזה דחי נפל. הוא היה שר שיר. מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. אנשים חושבים ששיר תמים? אל תתבלבלו, שיר כפירה. מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. אין אלוקים. מי שלא יודע, זה הפשט שלו. אין בורא עולם. מי עשה את היצור הזה הקטן? זה פיצוץ. ואת הכוכבים הגדולים, גם פיצוץ. תראה, אם אני אראה אותך, אני אהיה בטוח שאתה יצאת מפיצוץ. זה אני אאמין. כזה דפקט, רק מפיצוץ יכול לצאת. אבל לראות בריאה כזאת מופלאה ולהאמין, אתם נורמלים? תגיד, אה, יש לכם אתם. ויקחו לי! אתה רוצה לקחת את הקדוש ברוך הוא אליך, תתבונן, אח שלי!